נמצא שאחת השיטות הזולות לרצוח את האסירים הייתה באמצעות שבירת מפרקת צווארם. במוט ברזל, מוט במבוק, פטיש, או כל כלי קשיח אחר. Two by poison, by steel bar, by gun, by axe, bamboo stick, by hammer, sometimes by hole. Hole, you know hole? Genocide, we try and tell people that we are civilized, but civilization is only skin deep, cut below the surface, and you will find genocide everywhere. People hate those who are different to each other. Always when killing happens, people look for a reason and they invent a reason. It wasn't the reason at the time. Whatever term you may use, you may justify it by saying, oh, but we're protecting ourselves, but that's not the reason, that's the excuse. The reason is that you want something that somebody else has. Go into the valley, it's the valley of milk and honey, and kill everyone there and the land shall be yours. It's the zone. בן היפה, שהתגלגלה לדמותה רבת השנים של פנום פן, חזרה אל ראש הגבעה. היא שבה אל המקום בו הונח פסלו רבהות של בודהה, שעתה היה לפסולת שברי אבן מנותצים. היא עמדה מול הגלגל הענק, התקוע, בתוך האוויר הכבד הדומם, גופה מחורר, כדורים, מפרקתה, שבורה, ידיה מגוידות, ערוותה אנוסה, וראשה לחוץ בתוך מכשיר עינויים ידני. היא עמדה שם, שבורה, כשרק שערה הארוך והחזק נותר ללא פגע. מול הגלגל הענק, הדומם, במאמץ, היא אוספת את גופה, מכופפת את ברכיה, קורעת מולו, היא משתתחת בתנעל האדמה הבוצית. בשתי ידיה היא אוחזת בשערותיה ארוכות ופורסת אותן כדי לרפד את המשטח שלפני הגלגל. בשארית כוחותיה היא אוספת אל תוכה את בקשתה, רצונה, תקוותה ונושפת. היא נושפת בפניו. היא נושפת אליו. את אוויר נשימתה המצחינה, הגוססת. היא ממשיכה לנשוף כמנשימה וקורסת. והגלגל מתחיל לנוע. הוא מתחיל לנוע עם תנועת הרוח הקלה בגבו. הוא מתחיל לנוע בנפיחת נשמתה, שבורת הלב, שמייסדת. האדמה המרוטשת הזאת, ובתנופת תנועתו, תנופת כאבה, ובתנופת תנועתו, הוא כורך ותולש את מנחת שערותיה כהות של פן, הוא כורך ותולש ולוקח עמו
את שארית אנושיותה האחרונה של מייסדת העיר הזאת, פנום פן.